היום חג סוכות. צריך לבנות סוכה לכבוד חג סוכות. יש לי כאן ארגז קרטון. אפשר להשתמש בו בתור סוכה? מה פתאום? אין לו סכך. ומה עם מגלת הסופר הזו? בא טיפיון קטן. העגלה לא עשויה מעץ. לחבר שלי יש סוכת הצלה על החוף. זו סוכה מתאימה? ויש שם אושפיזין? לא נראה לי, אבל אפשר להזמין מהאינטרנט. יאללה, בוא נרד על איזה אתרוג.